סתמי ותני לה לדבר, הפודקאסט של רויטל ויטלזון יעקובס, וזהו. שלום וברוכות וברוכים המאזינות והמאזינים לפרק חדש של סתמי ותני לה לדבר, אני רק רוצה להקדים ולומר שהיום הפרק בחסות מכבי אסתטיקה. רשת מכבי אסתטיקה מציעה מגוון טיפולים אסתטיים ורפואה רגנרטיבית. הופה, פעם ראשונה שאני אומרת זה טוב, אסתטית. וואי, יש לי מלא שאלות לדבר הזה של הרגנרטיבית. בידיים הכי מקצועיות שיש, רגע, טיפולי מילוי והזרקות, טיפולים טכנולוגיים למיצוק ושיפור עור הפנים והגוף, אסתטיקה וגינלית, טיפולי PRP לעידוד צמיחת השיער, השתלות שיער ועוד מגוון טיפולים בהתאמה אישית. חברת מכבי, יש לך גם 30% הטבה על כל הטיפולים. הסתמי ותני למכבי אסתטיקה לטפל בך. היוש. היום אנחנו מתרגשות לארח את דוקטור מוניקה אלמן, ומימיני נורית ברירו, שמוניקה את לא יודעת, אבל היא התפקיד שלה, שם הפודקאסט זה סתמי ותני לה לדבר. שתינו כבר מנסות לתקשר 10 דקות, וכל אחד נכנסת למילים של השנייה, כנראה זה הטיפוס. נורית התפקיד שלה זה שאני אסתום, ואתן לך לדבר, אותי כבר הם יודעים מה יש להגיד. אז שנייה סתמי, כדי שנוכל להגיד שדוקטור מוניקה אלמן, היא מומחית למחלות עור, רופאת עור בעלת ניסיון של למעלה מ-20 שנה בתחום, והמנהלת הרפואית של רשת מכבי אסתטיקה. זהו, אמרתי את שלי. זה היה פתיח טוב. יופי, תודה. אבל את רצית להגיד קודם על הרגנרטיבית, שאנחנו שוברות את השיניים. עכשיו אמרת את זה טוב. הוא ניסה ללמד אותי גל, שזה regenerate, וכשהוא אמר, ואמרתי לו, אחי אתה על אנגלית, זה לא עוזר לי שאתה regenerate. רגנרטיבית. נכון שזה פשוט? לא. לא, זה פשוט להגיד את זה. אני כבר 4 פרקים מנסה להגיד, רגנרטיבית. אז תסבירי מה זה. אז ככה, בעצם רגנרציה זה התחדשות, והאור שלנו מתחדש אחת לחודש. כי ככה הוא מתחדש. נשים או כולם? כולם. אור של גבר הוא עווה ב-30% מאור של אישה. ככה אלוהים ברא אותנו. זאת אומרת, שבעיקרון, אחת לחודש האור מתחדש, אם אנחנו לא נותנים לו איזשהו אינסנטיב, כלומר, מגרים אותו ליציאה של משהו מיוחד, הוא יהיה כמו סוס שחורש את האדמה ועושה את אותה עבודה כל הזמן. כשאנחנו מסתכלים בעין בוחנת, שאנחנו חיים במדינה חמה, שיש לה עונה אחת שנקראת קיץ, כל השנה, כל הזמן. כן, אולי קצת מאיזה מזג אוויר ציפה, אבל בסך הכל זה. אז אם אני מסתכלת משני כובעים, 1 רפואת עור ו2 רפואת עור אסתטית, מה קורה במהלך חיינו כשאנחנו נחשפים לקרינה מגיל צעיר? מה קורה לעור שלנו? איך אנחנו מתמודדים עם העבודה בחללים סגורים? כי רובנו עובדים בחללים סגורים. מה קורה לעור במהלך השנים? איזה דברים שבעצם אתם לא חושבים עליהם, למשל שאנחנו מאבדות 1% של קולגן כל שנה מגיל 20, זאת אומרת שהאור עובר איזשהו שינוי שאנחנו לא רואים אותו בעין. או למשל אני מאבדת כפית שומן מגיל 30. מאבדת או מוסיפה? מאבדת. כפית שומן זה 5 cc, זה כמו כפית מוקסיפן לילד, זה 5 מזרקים. מהפנים? מהפנים, לא מהגוף. פשוט לתחת, כן, אני רואה שלאן זה הולך. כן, זהו. זאת אומרת. זה לא הולך לאיבוד, כמו שאומרים. זהו, עכשיו יש עוד כמה דברים לדעת, שלמשל אנחנו ממצמצים 250,000 פעם ביום, זה נתונים של בית ספר לרפואה, והלעיסה של אוכל, כל אוכל שנכנס לפה, כדי שהוא ייכנס כמו פוד פרוססור, להיות חלק ממה שנכנס לנו לבטן, הוא בערך 40 קילו על כל אכילה. זאת אומרת שאם אני אוכלת משהו, הלחץ של השיניים והלסתות זה 40 קילו פר לעיסה. שימו לב כמה כוחות על יש על הפנים שלנו, שאנחנו בכלל לא מבינות שזה קורה. אז זה ברור שגם משהו יקרה לאור שלנו, נכון? אז למה הוא ממשיך לייצר חדש רק פעם בחודש ולא מתעדכן ויעשה את זה יותר? אותנו. אין מה לעשות, כי כמו שלמשל הריון לוקח בערך 9 חודשים, האור מתחדש פעם בחודש, שיער מתחדש בין חודשים לשנים, וציפורן מתחדשת ב6 חודשים. זהו, נתונים. אלה הנתונים היבשים. מפה צריך לראות איך הם מתכנסים כדי לנסות לראות איך עוזרים לאור שלנו, כי בעצם אנחנו מטפלים באור. באוריינטציה, רפואת עור אסתטית, רפואת עור פתולוגית, כי כולם צריכים משהו. לכולם יש איזושהי בעיה. אנחנו יכולים לדבר על הרבה מאוד דברים שקשורים, לא רק לנושאים של רגנרטיבית, זאת אומרת של רפואה רגנרטיבית, אמרתי את זה טוב. תפסיקי להשוויץ, שאת יודעת להגיד את זה יותר טוב ממני. סליחה ויטלס, לפחות משהו אחד אני יודעת לעשות טוב.
רק אנחנו נמסגר פה, כי אנחנו במסגרת עם מכבי אסתטיקה, מקבוצת מכבי שמציעה מגוון רחב של טיפולים אסתטיים, ורפואה רגנרטיבית מתקדמת. בדיוק. משוויצה. החל מטיפולי מילוי והזרקות, וטיפולים טכנולוגיים חדשניים לפנים ולגוף והשתלות שיער. יש לי הרבה דברים לשאול על ה-PRP עוד מעט. ואסתטיקה וגינלית, שזה ויטלזון כבר מבחוץ, אמרה שיש לה מה לשתול על הדבר הזה. אתה חשבתי, אפשר לדבר מהראש למטה, ככה עושים סדר, נכון? לא, בוא נלך על עולם האסוציאציות. והמשפט האחרון זה שלרשת יש 5 סניפים בפריסה ארצית, ועכשיו אפשר להתחיל. אני צריכה להתחיל בכאילו להוריד, ולבוא לשאול שאלה שלי, אין אותה, כי אני משתמשת בכל טיפול. שלום, יש לך טיפול ניסיוני, תודה. שתבואנה ותשאלנה חלק מהמאזינות, למה? למה לא לתת? למה לא לטבע? ולמה היום הסבתא נראית כמו האמא, ונראית כמו הבת, ולמה לא לתת לזה פשוט להיות, כאילו, להזדקן, ובסבבה, וכאילו כל השיחה הזאת היא זה פשוט שאלה שתשאל, אז אני... אבל אנחנו מזדקנים בכל מקרה, אז אפשר להזדקן בחן, וגם להיות יותר בריא. אני רוצה לקחת אתכם רגע זהו, תשכנעי למה זה יותר בריא. אז בעצם מה שאת אומרת, שזה לא רק עניין של אסתטיקה ויופי. ממש לא. שיש פה עניין בריאותי. אז בוא שנייה. אז שנייה, אני רוצה לקחת אתכם רגע לפני 20 שנה, כשהתחיל בבוסטון, החברה שנקרא Foundation One, שבעצם לקחה ומיפתה גנים של גידולים, ובנתה טיפולים רגנרטיביים למחלות. מפה הבנו שאנחנו יכולים להשתמש בהבנה גם לטיפולים שהאור שלנו ייראה יותר בריא ויותר יפה. כשאני אמרתי קודם יותר בריא, ואחר כך יותר יפה. העולם של היום, תשימו לב שאנשים חיים כמעט 100 שנה. הרפואה גרמה להם לראות יותר בריאים, להיות יותר בריאים, לעשות הבנה, לתת להם משהו שהוא מותאם אישית. לא כל דבר מותאם אישית, אבל הרבה. זאת אומרת שאנחנו רוצים להקיש גם לראות נכון ולהתבגר יפה. כי בסופו של דבר, שימו לב שאנחנו חיים בעולם עם כל כך הרבה סטרס, שזה גם חלק מזכין אותנו, שלא נדבר על המזג אוויר שלנו. מדינת ישראל היא מדינה מאוד מאוד לחוצה. מה שאנחנו עברנו בשנה וחצי האחרונות משפיע על הפנים של כל אחד, שהחל מהילד ועד המבוגר. אם אנחנו יכולים לתת איזשהו מזור, איזשהו קטע להרגיש טוב, ואני רוצה לקחת אתכם לעוד דבר. לפני 25 שנה יצאה ה-FDA בהוראת שעה אמר, אם למשל עברתם טיפולים כמו טיפולים אונקולוגיים, מחלות קשות, תטפלו בעצמכם, זה יהיה הבסיס, לא רק שתראו יותר טוב, אלא תתמודדו יותר טוב עם מחלות, זה עובדה. ההרגשה הטובה של ה-well-being, של איך אני נראית, לשמוח לראות את הפרצוף שלי. ה-well-being הוא ערך לבריאות, להסתכלות, להכוונה, ולא רק להזרקה. ההזרקה היא כבר הדובדבן שבקצפת, אבל גם צריך להבין, ואם אנחנו ניגע אחר כך בהזרקות, גם זו הוראת שעה של ה-FDA, שאמרה תתחילו צעירים, שאלנו מה זה צעירים? 20? 30? מה זה צעירים? ואז אמרו, זה לא קטע של הגיל ממש, אלא זה קטע של הצורך. נגיד, אם את מרגישה שבגלל המימיקה שלך, יש לך שברים באלסטיקה של האור, תתחילי בגיל צעיר הזרקות או טיפולים. זה לא אומר שאת צריכה להתחיל הכל בגיל צעיר, כי אם את לא מתחברת לזה ואת לא צריכה, את לא צריכה. אבל לשתות מים, להיזהר משמש, לשמור על האור שלך, לשים סרום וקרם לחוט, זה צחצוח שיניים ודאודורנט. זה לא טיפול. כן. טוב, אבל אני ממש זוכרת, כשחלק מהדברים שאנחנו נדבר עליהם, למשל, זה היה סימני מתיחה, נכון? אני ישר קופצת לה. ישר לזה? אני רציתי להתחיל איתך עם הזה. לא, רגע, אני אגיד גם למה, כי אני זוכרת שבסוף ההיריון הראשון, שזה נורא הפריע לי, ועוד אז... תמרחי לפני, סבבה, עזר מאוד. לא. רגע, זהו בדיוק. ואז כשנגמר ההיריון, אז אמרתי, טוב, אבל חכי, יהיו עוד הריונות, את מבינה? מתי מתחילים? מתי מחליטים שזה... למשל בנושא הזה, באמת שסימני מתיחה, גם בחזה וגם בבטן, אחרי כל הענקות, זה מאוד קשה לשים את האצבע טוב, הנה עכשיו, ואחר כך כבר אתה... והיריחיים והתחת, מה? זה בלי קשר להריונות. זה פשוט לא רואים את זה. אז בואו נדבר על סימני מתיחה. בבקשה. מה זה סימני... איזה מקרה. מה זה סימני מתיחה? זה קרע באלסטיקה, פרמתי בד. ברגע שפרמתי בד, וזה לא קורה לכולם, זה קורה להרבה, זה מתחיל מגיל ההתבגרות, תחת השפעה הורמונלית, גיל 13-14, התחילו ניצנים, ואנחנו מתחילות להיות מושפעות מהקטע של מחזור, ביוץ וכזה. זאת אומרת, מתחילים סימני מתיחה. סימני מתיחה זה קרע באלסטיקה, הם בהתחלה אדומים, אחר כך לבנים. כשהם אדומים, יש אפשרות לטפל על ידי משכות או טכנולוגיה, כשהם לבנים, הטיפול יהיה פחות אפקטיבי. כל הריון יכול להביא, לא חובה להביא, גם מאוד תלוי באופי של האור, שזה כבר גנטיקה. ואת יכולה למרוח, זה לא מזיק, אבל זה לא ישפר אותם. אוקיי? להעמיד את זה, להבין את זה. זאת אומרת שסימני מתיחה
בין אם זה בחזה, כי החזה גדל, הבטן גדלה. אלה דברים ביולוגיים. הגנטיקה, שהיא דרך אגב 7% מתוך 100, היא משפיעה על אופי של הסימני מתיחה. יהיו רבים, יהיו אדומים, יהיו קרעים, וגם תלוי כמה אלינו בהיריון. הריון זה דבר בריא, להיות אימא זה דבר הכי מקודש שיכול להיות, אבל לפעמים הריון יכול להיות גם מאוד מאוד מסבך לגוף של האישה, מכל מיני פנים. ולכן צריך להבין שבצד האהוב של להביא ילד לעולם, שזו הזכות הכי גדולה שיש, אבל לפעמים זה לא, אנחנו לא נשארות עם גוף כמו שהיינו לפני הריון, כי זה לא עובד. אז יש פתרונות גם לסימני מתיחה, גם לגיל צעיר וגם לגיל בוגר, אבל אין העלמה. אבל כן היית אומרת שבין ההריונות לעשות את זה, או מה שנקרא חכי אחרי? לא, לא. הייתה פעם גישה של חכי אחרי. כן. למה אני מחכה? אני רוצה לטפל בגוף בזמן שהוא מודיע לי שיש לו בעיה, ולא להשאיר את הבעיה שאחר כך יש לי יותר רפיון של האור. אבל בסוף זה כסף וזמן והתעסקות. כל דבר עולה כסף. כן. אבל אם את עושה את החשיבה הזאת, שאת עושה התעסקות, ואת מטפלת בעצמך, את מתמודדת יותר טוב גם עם האני העצמי שלך. כי בואי, אנחנו היום, אנחנו בעידן שיש לנו שפה, ואנחנו כן שוברות את תקרת הזכוכית, ואנחנו כן רוצות להיראות, ורוצות להתבגר בכן, ומאוד חשוב לנו להתבגר עם גוף בסדר, נכון, אפשר להחזיר עטרה ליושנה. אבל אם יש לי זמן לטפל, או יש לי קצת זמן לטפל, אם אני לא אטפל, לא יהיה לי. אני תמיד שואלת אנשים, האם יש אירוע שהביא אותך אליי, או את האירוע? את יודעת מה התשובה שאני אוהבת? אני האירוע. זה נדיר. זה בדיוק. זה נדיר. רגע, אז בואו רגע נדייק את העניין הזה של הסימני מתיחה. מה תכלס? אז ככה, דבר ראשון, בגיל התבגרות, ישנם חומרים על בסיס של רטינה, שקונים אותם בקופת חולים, מורחים אותם לפחות חצי שנה, לילה כן, לילה לא, עם קצת קרם לחוט, וזה עוזר. זה לא יעלים, אבל זה עוזר. מאוד חשוב מה המערך ההורמונלי של הבחורה, חשוב גם מה היא אוכלת, איך היא מתחזקת את הגוף שלה, ואז, וכמובן כמה מים היא שותה, ולא כל מיני משקאות מתוקים, שכל כוס כזאת היא 6 כפיות סוכר, שזה קרקע מזון לחיידקים, פטריות ועוד צרות אחרות. זה בנוער, מה עם האלכוהול של האמא? אני לא אמרתי, לא, אני אמרתי בקטנה. אני רוצה לדעת, אני רוצה ללמוד איפה הכשלים כוסית יין אדום ליום, זה בסדר. 2 ערק אשכוליות. תשמעי, אם זה מספיק לך ליום אחד ויום למחרת לא כלום, סבבה. הופה, חבר'ה, אני רוצה את זה בריס, ואני רוצה לשת"פ. אני מרגישה שהיא באה לקבל אישור על... נכון, אני באתי לקבל אישור. יש לי חותמת אמיתית של רופאה. אני רוצה להגיד משהו, בסוף, אנחנו עשינו לעצמנו, אנשים, את כבר אומללה גם ממה שאת לא מספיקה, וכל מי שכבר היום נראית טוב בגילי, אני מיד חושבת בה, מה היא עושה ומאיפה יש לה זמן ומאיפה... תפרגני לה. אני מפרגן לה, הם קנה לי. את לא צריכה לקנות לך, את צריכה לעשות. את יודעת, אנחנו צריכות לעצמנו, כי אחד הדברים, כולנו כשאנחנו עובדות, ואנחנו אימהות, ואנחנו מגיעות הביתה ומג'נגלות 5 דברים בבת אחת, שיסלחו לי הבנים, עושים אולי 2, ובעצם את אומרת, לא הספקתי. ואת אומרת, לא הספקתי לקחת את זה, ולא הספקתי לעשות את זה. תעצרי רגע, תנשמי. את כן הספקת. אבל את מצפים מאיתנו כל כך הרבה שאת צריכה לתעדף. אנחנו מצפות מעצמנו, תחשבי כמה תחזוקה אנחנו צריכות. גם הבנים. הציפורניים והשיער, והגבות והקוסמטיקאית, והלייזר, ועכשיו, לא, לפחות מה שטוב בטיפולים האלה, שאת עושה את זה פעם ב. זה בתור אחת שמטפלת, אז לפחות יש לך איזה הפוגה. אני לא יודעת לדעתי על ציפורניים. אבל את למה? תני, את נגד ג'ל, אני רואה. תסתכלי איך היא מסתכלת על הג'ל. נגד מוחלט. ספרי, בגלל הקרינה שלה, את יודעת שיש כפפות? אז אני רוצה להגיד לך. בבקשה. אני בהתמחות שלי רופאה את יכולה לעזוב את הדף. ואחת הבעיות שאני רואה אצל הרבה מאוד אנשים, כולל בנות נוער שמתחילות לק ג'ל בגיל 12, בהסכמת הורים, את פשוט הורסת את מיטת הציפורן. הציפורן יש לה חומר קרני ששומר על המיטה שבה נמצאת הציפורן. ברגע שיש הרס של החלק הקרני, יש עלייה של פטרות ודלקות במיטת הציפורן, וכל טיפול בלהדביר פטריה היא בין 0.5 שנה לשנה. זאת אומרת, אני יודעת שזה יפה וזה אומנותי, אבל אני בצורה נחרצת, זה לא מהיום, אני יודעת שזה מאוד יפה, אבל אני מוצהרת שאני נגד טיפול כזה בציפורניים, תטפלו יפה בציפורניים. אבל לק רגיל, כן? קודם כל, אני צריכה שאת יודעת מה זה מיטת הציפורן, היא זורקת פה מונחים שכאילו כולנו יודעים. ציפורן מתה. לא מיטה, המיטה שהיא שוכנת הציפורן, היא לא מתה חס וחלילה. את הפרצופים שלך, כאילו, אני, יש לי תואר דרמטולוגי כקולטרולוגי. היא יושבת הציפורן בתוך מקום, שבו יש לך גם אור, גם כלי דם, וגם מקום שמאוד חשוף לפגמים. תחשבי שיש כאלה שכוססים ציפורניים, ואז לכן
ולכן הן עושות את זה. נכון. דרך אגב, כסיסת הציפורניים היא אחת הבעיות של הרס הציפורן, אבל הרס עתידי הוא לנצח, כי הציפורן לא יודעת לעשות רגנרציה. אוקיי. אז לכן צריך להבין, יודעת איפה לשלב. שזה חשוב מאוד, שאני לא אומרת, אולי אם זה לאיזשהו אירוע ולזמן קצר, אבל כשאני רואה את הדלקות, ועכשיו באתי מהקטע של רפואת עור, מהדלקות שלוקח חודשים ושנים להיפטר מזה, ועדיין הציפורן נשארת לא כמו פעם. אבל זה אחת הבדיחות הכי טובות שלי בהופעה, מה נדב ואני עושים ביחד? טיפול בפטריות בציפורניים ברגליים, וזה ממש מצחיק, כי כנראה כולם עושות את זה. כי פעם רופאה אמרה לי שאנחנו מדביקים אחד את השני בכפות רגליים. ממש לא, זה אגדה אורבנית. מה את אומרת? כן. סתם גררתי את זה איתו לדלקות כבד. שאם אני אמות מדלקות כבד. לא. אגב, יש לי עוד שאלה לא קשורה, סליחה. עכשיו, מלא בנות במלחמה התחילו להתגרד נורא. אני אמרתי שזה סטרס, מישהי אמרה שזה קשור לפרה-מנופוז. את יודעת, גירודים. ממש בתחילת המלחמה, ביקשו ממני להוריד לתקשורת מאמר על איך שומרים על האור בזמן מלחמה. ואני גם נגד מגבונים, ושאלתי את הכלה שלי, שיש לה שני אחים שהיו אחד בצפון, אחד בדרום של לוחמים, ואז היא אמרה לי, שאלתי, תגידי, הם מתרחצים? אז היא אמרה לי, לא. אז אמרתי לעצמי, עד שאת כל הזמן מסבירה מה לעשות, אף פעם לא שאלו אותי מה את עושה בזמן מלחמה. ואז אמרתי, רגע, אבל אנשים לא מורידים בגדים 10 ימים ולא מורידים נעליים. אז כן פתרון זה המגבונים, שאני כל כך נגדם, לא בכל מקרה, אבל ברוב, כשימוש רגיל. כי בעצם יש גם בעיות במגבונים, גם לתינוקות וגם למבוגרים. ואז הבנתי שבעצם בזמן מלחמה, אם קצת מים יש לקחת מגבון ולנקות, אז קודם כל מרגישים תחושה של ניקיון. עכשיו, גרד מופיע בוודאי בגלל סטרס, אבל בתנאים שהיו להם שם... אני מדברת איתך עלינו, על נשות העורף. גם נשות העורף זה סטרס. כי אין לך בעיה להתרחץ, אין לך בעיה לשים משחה, יש לך את כל הפסיליטיז בבית, ולכן אצלנו זה קטע של סטרס, וסטרס יכול לגרום להרבה מאוד צרות, החל מנשירת שיער, טוטלית, גרד, אורטיקריה, זאת אומרת פריחות, ועד מחלות. ואין משהו לקחת, בוודאי שיש, אפשר לקחת דברים מאוד מאוד עדינים, שהם ברמה שלא צריך את הרופא, כמו קלמן נרבין, או דומיו, או פרחי בח, ולפעמים יש מקרים שבאים לרופא ואומרים, אני מתמוטטת, אני פשוט צריכה עזרה, אוקיי? וכשהיא צריכה עזרה, דרך אגב, כמות הכדורים שנותנים אותם היום בקופות החולים, לא רק בשנה וחצי האחרונות, אבל בעיקר בשנה וחצי האחרונות, הם פשוט בעיה. אוקיי. תחשבי שילד יוצא לחוץ לשל איפה החדר הממד. נכון. רופא אור היום יודע להגיד לאישה, בלי להתנסה או רופאת אור, את צריכה לעזור לעצמך, הוא רואה שזה מסטרס. בוודאי. דרך אגב, אתם יודעים בנות מגרדות הירכיים עד זוב דם. בלי לדעת מה קרה שם. מחליפות מצעים, לא, ואז אני חשבתי שגם זה אולי עניין של גיל, לא יודעת, כמו... יש לנו בשפה שלנו, של הרופא אור, שאם אני רואה תנונה מסוימת של פריחה בידיים, את מרגישה שהציפורניים פשוט עושות חורים בידיים, ממש, במילה מאוד מאוד לא יפה, אז את אומרת לה, בואי נדבר על הידיים, כי זה את עושה את זה, נקרא זה self-infliction. אני עושה נזק לעצמי, ובנזק לעצמי לא תמיד אנחנו יכולים לפתור את הבעיה, אם לא מקבלים טיפול נפשי. זה לא עובד. דרך אגב, הרקמה של האור והרקמה של המוח מגיעות מאותה רקמה עוברית לידיעה. היא נותנת לך פייט בכמות הדיבור. אני אסתום. אחת המרכזיות שנותנות לך פייט. לא, זה כבר לא ראשונה. יש לנו את זאת ממידע. אבל זה הכי מעניין. נכון, וחד משמעית. רגע, אני חייבת לסגור, כי אנחנו פתחנו טאבים ולא סגרנו אותם. אז רגע, רק נסגור את הטאבים. אחד בציפורניים, אז את אומרת, בכלל לא לשים שום דבר? לא, אז תראו, יש חומרים שאפשר לשים אותם, אבל תבינו, ועוד דבר שדיברת על הקרינת UV, שזה... בג'ל, במכונת קשה לי עם זה, כי בתור רופאת אור, אני יום אחד אמרתי למישהו, תשמע, זה משלמים על הסרטן, פשוט חבל, זה כמו המכונות שיזוף. אנחנו שולחים למכונות שיזוף חולים, אבל אם את רוצה לעשות, תעשי שיזוף בהתזה, יורד בכביסה, נראית נהדר. יורד בכביסה חזק. 2, והעניין של הסימני מתיחה, את דיברת על עניין של ההתבגרות, אבל אחרי ההיריון, אחרי ההיריון את יכולה לעשות גם את השילוב של רטין A, וזה משהו שאת קונה אותו בקופת חולים ברמה של משחה, ואת יכולה לעשות לייזר וגלי רדיו בצורה של נידלינג, כלומר אנחנו שורטים את האור, אפשר לעשות גם החדרה של חומרים שהם עוזרים לטפל ברקמת השומן,
והם כן יכולים לעזור. פעילות ספורטיבית, טיפול בהידוק האור, כן יכול לעזור, שתייה של מים, פחות סוכרים, פחות פחמימות מורכבות, כן עושות עבודה. שיש לי עוד שאלה אם אנחנו בעולמות ההיריון, כי בדיוק היה עכשיו את זה בקופה ראשית. שירה הייתה בחודש תשיעי, על הפיגמנטציה בהיריון. בבקשה. וואו, איזה ברוך זה. היה עכשיו את הפרק של קופה ראשית, ראית את זה? אז שירה היא בסוף חודש תשיעי, ואז הוא אומר לה, לא עשית שפם. אז הוא אומר, לא, זה פיגמנטציה. ובכל סצנה, זז לה הכתם למקום אחר. עכשיו, חבר'ה, זה לא מצחיק, אנחנו עברנו את זה. זה לא מצחיק, זה עצוב. וזה עוד אחד מהדברים שאני אומרת, לטפל עכשיו, לחכות. אני ידעתי שאני רוצה משפחה ברוכת ילדים, אז כל הזמן הייתי עוצרת כאילו ומוותרת, ואיכשהו גם זה, העין מתרגלת, וגם יחסית מעצמו זה קצת דוהה. אגב, יש נטייה, יש בנות שנשארו עם הכתמים וזהו. אז פיגמנטציה זאת נטייה גנטית הורמונלית, מלזמה זה מסכת הריון בהגדרה רפואית אור, מלזמה לא נעלמת, לא משנה מה נעשה, אבל היא יכולה לדהות, המלזמה היא בדרך כלל מופיעה כמו מסכת הריון, מצח, גשר האף, מסביב לשפתיים, היא באמת נראית לפעמים כמו שפם, כן ניתן לטפל בה, לא על ידי לייזרים, אפשר לפרק רק על ידי איזשהו לייזר ולהחדיר חומר לאור, שקצת מפרק את הצבע, ויש חומרי העברה שמותר להשתמש גם בהיריון. ולכן חשוב להשתמש, דבר נוסף, להיזהר משמש, ועוד דבר נוסף, שמש זה כל השנה, כשאת פותחת תנור, כדי להוציא מאפה, לעולם לא מול הפנים שלך, משום שזה משנה את הרכב האור. כשאת פותחת תנור, ב-150 מעלות... זה הבדיחה הכי אהובה אצלנו במשפחה, אני פותחת. כל המשקפיים שלי נהיות עדים, ואז אני עושה רעש כזה. את משנה את הרכב האור. נו, זה לא ריג'נרייט? לא, ממש לא, ממש לא. את עושה הרחבה של כלי דם, את מרחיבה את הפורים, את מעמיקה את הקמטים ומעמיקה את הכתמים. אמיתי. עובדות. אז משימה חדשה? לא, זה היה המשפט עכשיו שהוא לגמרי ישנה את החיים. מהצד, וגם לעולם לא להיות עם איזשהו תנור ליד הרגליים. עכשיו, פה יש גם בעיה רפואית. רגע, רדיאטור? רדיאטור. תגידי לי, מה? אז יש פירוק. בואו נסגור את הפרק. אני לא... מה קורה לך? אני יושבת על זה הבן זוג שלי. פגשת אותי קודם. ממש, אני יושבת על רדיאטור דצמבר עד אפריל, אנחנו יושבים ביחד. ואז תבואי אחר כך לרופא או רופאת עור יגידו לך שגרמת לנזק עתידי ולתמיד באור, זה נקרא קוטיס מרמורטה. באור של הרגליים? באור של הרגליים, זה נקרא קוטיס מרמורטה, זאת אומרת, זה כמו איזה, זה נראה כמו איזה שיש כזה, שבעצם יש פירוק של כלי דם ברגליים, זליגה של פיגמנט לקרסוליים, ואין דרך להוציא אותם. אני מרגישה שאני חולה במרמורטה הרבה זמן, אני חושבת שזאת מחלת... אבל את יכולה להפסיק את זה מהיום. למה את המקורות חום. מה יחמם אותי? הנשמה. ארק אשכוליות 2 ביום ולמחרת בלי כלום. אנחנו ממשיכים עם המתכון הזה. אוקיי, אז אחרי שפתחתי ב-150 מעלות את התנור, אנחנו מפסיקות. אולי פשוט נפסיק לבשל... בכלל, לא, תעשי את זה מהצד, תוציא, את צריכה לבשל. לבשל זה ערך. לאפות. זה ההובי שלי אחרי רפואה. ההובי שלך אחרי רפואה. כן. האפייה או בישול? בישול. אני עכשיו בעולמות אחרי הלידה, אפשר? כן, יש לנו, רגע, אנחנו סיימנו את העניין הזה של לא, אז רגע, לגבי הכתמים, לטפל בכל עת, כולל בהיריון, לטפל לפני ואחרי הריון, זה יכול לבוא רק מגלולות, יכול לבוא משמש, יכול לבוא מגלולות ושמש, ויכול לבוא גם מגנטיקה. כל התשובות נכונות. אוקיי. אני רוצה לדבר על התופעה הכי מפורסמת שקורית אחרי הלידה, וזה לא אהבת הילד, אלא נשירת השיער, שאת פשוט במשך 3 חודשים, חתולים שלמים. נשארים בזה. אני מפחדת להסתרק, כי פשוט מה נשאר, ובכיוון שכל פעם מחדש הייתי מחזיקה ואומרת, אבל זה יצמח, בסוף זה צומח, ואז באמת אחר כך, במקרה הטוב, יש את התקופה שיש לך קטנים כאלה שמנסים לצמוח חזרת נשירת שיער, בבקשה. אז ככה, נשירת שיער שיער הוא איבר נשיר במהות שלו. נשירת השיער היא באה מכמה רובדים. בהיריון יש נשירת שיער ביולוגית, משום כשהיא מתחלקת לחלק של A, B ו-C, זאת אומרת, A זה הצמיחה המוערכת, B זה המנוחה, C זה הנשירה, ואז ה-A וה-B וה-C לא קוראים בהיריון, הם קוראים רק אחרי הריון. זאת אומרת שבשל ההשפעה הורמונלית, אנחנו נצפה כבין 3 ל-6 חודשים נשירת שיער גדולה יותר, אבל גם צמיחה. מי שיש לה בעיה באנמיה קרונית, כלומר מחסני ברזל נמוכים, בעיות עם בלוטת התריס, מחסור ב-B12, היא תחווה גם אחרי ההיריון, ולכן צריכים לבדוק את זה גם סמוך ללידה.
אז מחסני ברזל זה סופר חשוב, כי אחרת השערות הן בשואב אבק. כן ניתן לטפל כבר אחרי הלידה, דבר ראשון זה בדיקה, בדיקת דם לבדוק שאנחנו שם. דבר שני, אנחנו יכולים לעשות כ3 חודשים לאחר הלידה, כשיש כבר איזונים ללא קשר להנקה, אנחנו יכולים לעשות את הטיפול שנקרא PRP. PRP זה בעצם לקחת דם עצמוני, מסרכזים את הפלזמה, שזה החומר הטהור של הדם, שמכיל מוצרי גדילה וחומרים ופקטורים מאוד חשובים לטיפול, שזה לא רק לראש, אבל פה במקרה נדבר על הקרקפת. דרך אגב, זה התחיל לפני מעל 60 שנה במזרח אירופה, כטיפול בכל מיני בעיות עור כאלו אחרות, כולל אקנה ועוד, ובעידן האיידס, מלפני 30 שנה, הרופאים לא רצו להתעסק עם מוצרי דם. וחזרנו לזה, כי הבנו שזה מאוד מאוד חשוב, ואנחנו משתמשים במוצרים אוטולוגיים שלנו, כי יש להם ערך תרפאוטי, כלומר ערך טיפולי. ואז, כשאנחנו עושים טיפול כזה, אנחנו עושים בין 3 ל6 טיפולים בשנה הראשונה של הטיפול, זה דבר אחד. דבר שני, אנחנו גם צריכים לתת תמיכה על ידי ויטמינים ומינרלים, בדיקה, למשל, שבאמת שמחסני הברזל שלנו הם בסדר, כי אחרת שום טיפול לא יעזור. ודבר נוסף, יש היום תמיסות לקרקבת בשילוב של הרפואה רגנרטיבית, שיש מיצוי של חומרים שעוזרים לשערה, גם בעצם בתוך הבעל, בתוך הזקיק שלה, לקבל הספקת דם טובה יותר, וגם שחילוף החומרים ברמת התא תהיה יותר טובה. לכן היום לא מספיק רק תחפפי בזה ותשימי כל מיני טיפות, אלא זה צריכה להיות מעטפת טיפולית, וזה החשיבות, כי אני רואה את זה משני פנים, גם רפואת אור אסתטית, וגם החשיבות שאנחנו יכולים לתת את זה כטיפול, בעולם האסתטי שלנו, כי עולם הרפואה הקלאסית לא יכול לתת את כל הדברים האלו, כי שם יותר מתעסקים במחלות, ואני מוכרחה לציין גם שאנחנו מעט מאוד רופאי אור במדינה, דרך אגב, 440 רופאי אור על כל מדינת ישראל. וואו. אנחנו לא יכולים לתת שירות לכולם עם כל הרצון הטוב. זאת אומרת שהרפואת אור האסתטית בתאגיד, מכבי, נותנת דברים שאנחנו לא יכולים לקבל אותם, אבל פשוט בלתי אפשרי, אבל הנימה, החשיבות, ההבנה, התמיכה, והמעטפת בעיניי מאוד מאוד חשובה. וזה קטע שאנחנו שומרות על הגוף שלנו. כשדיברנו בהתחלה שאנחנו רוצות להתבגר יפה, ובמקרה קיצון, אפשר לעשות גם השתלת שיער לנשים. וואי. שזה לא חדש. וזה משהו שכן עושים אותו, זה משתיל שהוא יודע את העבודה. בכלל יש לי שאלה לא פוליטית, מאז שאי אפשר לנסוע לטורקיה, אז בארץ כולם פשוט התחילו להשתיל פה? זה לא שכולם, רק אלו שיודעים להשתיל. תבינו, השתלת שיער היא טיפול כירורגי של 10 שעות, לא להתבלבל. זאת אומרת שצריך לדעת מה לעשות, להתאים את הטיפול למטופל. בהרדמה מלאה? לא, זה לא בהרדמה, זה הרדמה מקומית, וגם צריך לתאם ציפיות. מה אני אוכלת במהלך 10 שעות? התוחלת זה טיפול של 10 שעות, ממוצע, יש כאלו פחות, כי זה תהיה השתלה קטנה. לא הבנתי. משתילים לך שיער ואת תוך כדי זה אוכלת? לא, את עושה הפסקה. עושים ככה, דבר ראשון, מוציאים זקיקים. רגע, זה על גברים אנחנו מדברות. לא, גם נשים, גם נשים. 10 שעות. יש כאלו שמספיק להם 5 שעות. בואי נעשה ביחד ונעשה פודקאסט תוך כדי. יהיה לנו כיף. חלום. לא, אז שתדעי שלמשל, גם תלוי אם זה גבר גדול או קטן. כן, יש לו, זה תלוי. אם אישה יותר, יש לה קרקפת יותר קטנה, אז יכול לקחת 6-7 שעות. ואז עושים הפסקה, ויוצאים לאכול, ויוצאים לשירותים. זה כואב נורא? אני לא חושבת שזה כואב, כי זה בהרדמה מקומית. את מרגישה את הזריקה, את לא מרגישה אחר כך. יש אי נוחות, בכל טיפול כירורגי יש אי נוחות. אבל כשאת כל כך רוצה את זה, לא, אבל אני חייבת לשאול, כי הנושא של השתלות שיער אצל גברים, הוא בשנים האחרונות נהיה דבר, פעם זה היה בושה, ודבר שהיום כולם מדברים עליו. דרך אגב, השתלות שיער התחילו לפני מעל 30 שנה בלייזר, זה לא חדש. לא, אני אומרת, אבל בשנים האחרונות זה נהיה... הוא עשה השתלה, מדברים על זה מאוד מאוד. נכון. אצל נשים זה לא דבר שהוא מדובר גם, כשגם נושא הזה של טיפולי PRP, באופן כללי, נושא של נשירת שיער אצל נשים, זה לא דבר שהוא בחוץ, שהוא מדובר של הטיפולים, אז איפה אנחנו נמצאים היום? זה כאילו... הוא מדובר, הוא פשוט יותר פתוח היום. הוא יותר פתוח, כי כשדיברת למשל על הריון, אני חושבת שאולי כדאי לגלוש למשהו שכן ישתבו עליו. ומה קורה אחרי הרעיון כשדולף לי שתן. זה מאוד חשוב. אני מתפרנסת מהסיפור הזה. אבל אתן פותחות אותו טאב. בוא נסגר רגע את הטאב של השיער. גם הנשירת שיער וגם הקטע, אלה דברים שאנחנו חווים אותם גם אחרי לידה, לא רק שאנחנו מתבגרות. להבין את זה. וגם שאנחנו מתבגרות שם לדעת גם עניין של גיל המעבר. עוד אירוע של סטרס היה זה. נכון. בנות התלוננו על נשירה. בסדר. יכולה לקום בבוקר ולראות קרחת באמצע הקרקפת, או בגבה. מה עושים? מטפלים, שם אנחנו מטפלים
גם בסטרואידים וגם שם זה כבר טיפול רפואי. אבל מה שאת מדברת על הקרחות האלה, אז זה ה-PRP בעצם, זה מה שהוא עושה? PRP לא עוזר לכל הקרחות, זה נקרא אלופציה ריאטה, שזה קטע של סטרס אינדיוס. לא תטפלי בסטרס, שום דבר לא יעזור. נכון. זה לפעמים אנחנו רואים אצל ילד, שפתאום אנחנו רואים קרחת קטנה כשנולד או תינוק, ופתאום לוקחים לו את המקום שהיה לו. אנחנו רואים את זה אצל גברים גם בזקן, גם בגבה, תמיד לבדוק גם, דיברנו על B12, בלוטת התריס וברזל. אלו הכללים לבדיקה כשמתחיל איזה נשירת שיער, רגע, עצרנו, בדקנו, ראינו ואחר כך מדברים על סטרס. קודם כל מחפשים בעיות אורגניות. ובאמת מהקרחת או שיער דליל אפשר להתחיל מההתחלה, או שזה טיפול מתמשך, כמו בחומצות והזרקות וזה, שאם אני לא באה כל פעם. יש טיפולים מתמשכים מהרבה שנים, כי בכל זאת השיער הוא איבר נשיר והוא נהיה יותר דק עם השנים, ואז אנחנו יכולים להשתמש בחומרים שהם קונצנזוס, כמו למשל מינוקסידיל. מינוקסידיל התחיל את חייו לפני מעל 55 שנה, שהוא הגיע בכלל מתרופה ליתר לחץ דם, ומשתמשים בו עד היום לנשירות שיער, לא לילדים, לבוגרים, גם בכדורים וגם בתמיסה. יש חומרים שנקראים פינסטרית, שזה לגברים בלבד. היו כאלה שנתנו את זה לנשים, אני כרופאת עור מתנגדת, כי זה יכול לעשות שיער בפנים, וזה קטע שהוא לא מקובל עליי. אבל תוספים מסוימים כן חשובים, וכמובן לבדוק שאנחנו מאוזנים, כי עם השנים אנחנו יוצאות מאיזונים, ולפעמים אנחנו לא יודעים, וצריך גם לבדוק למשל גם חיידקי המעיים, שהיום הפכו להיות המוח מספר 2, שגם שם יכולה להיות בעיה שמשפיעה על השיער ועל האור, ועל על ההתנהגות שלנו ועל הרגש שלנו. כי אנחנו לא נתנו לזה הדגש, והיום לא היום, כבר מהעשור מדברים על בעיות גם כן למעיים שלנו, שמה שקורה, גם הסטרס, גם העובשים במזגנים שאנחנו חיים, הם מאוד משפיעים על הדברים האלה. טוב, בבקשה, הנה הפיפי, בבקשה. מה יש להגיד על הפיפי? אין לי רצפת הגן, זהו, אחרי הלידה של הילדה הרביעית, חיפשתי ביד 2 דרושה רצפת הגן. אני ממש עוצרת בסטנדאפ שלי, כשבנות משתעלות, אני אומרת להם בנות, רגל על רגל. ודווקא אני חושבת שזה כן מדובר, ומפריע. את יודעת מתי זה שבר אותי? בקורונה. כשאני חטפתי קורונה והשתעלתי לדעתי 6 שנים ברצף, זה שבר אותי, את משתעלת. כמה שאני בכושר ובריצה, והרבה פעמים, כאילו הייתי רואה שזה, אני מצליחה להתחזק אחרי זה, בקורונה, התקופות של השיעולים, שאת לא נכנסת להתקף שיעול, וזהו עכשיו להחליף מצעים, ואני פשוט הייתי זה קשוח, מתחרפנת. זה שבוע שעבר אני ליוויתי טיול שנתי של הבן שלי במדבר יהודה. סיפור מזעזע, ואיבדנו את כל המאזינות כרגע. לאחת המלוות, בוא נאמר ככה, אוקיי? כן. נספר את זה יותר אחרת. לאחת המלוות, אז היה בעיה לאורך הירידה מהמצדה, והרגישה שהיא מאותגרת עם האירוע הזה של הבריחת שתן. עכשיו, ממש ניהלנו שיחה, האם אפשר להחזיר את האירוע הזה אחורה? אני אענה לך בכן ולא. קודם כל צריך לעשות הבחנה רפואית גינקולוגית, לבדוק מה הבעיה, ולעבוד את שיעור הבעיה. האם חווית פעם בדיקה? בדיקה גינקולוגית. לא, זה לא היה בדיקה גינקולוגית. סליחה, רגע, זה לא בדיקה גינקולוגית. אני חוויתי פיזיותרפיסטית רצפת נכון, הגן. אבל זה עדיין בדיקה, סוג של בדיקה גינקולוגית. היא מאוד פחות נוחה ונחמדה. אבל אין לך דרך אחרת לבדוק את זה. נכון, אני רק אומרת, תבואי מוכנה, שתי משהו לפני, וואו, הייתי מובכת מאוד, וקשה להביך אותי. ואני חושבת שאנחנו צריכות לסדר את ה-Waze שלנו, ולהבין שאם אני צריכה לקבל הדרכה ממישהי שהתמחתה בזה, אז זה חשוב לי לעשות את זה, כי יכול להיות שזה יעזור לי להתמודד, בין אם אני עושה לטייל. 2, בדיקה גינקולוגית חובה. 3, לראות, כי לפעמים זה לא מספיק, הטיפולי לייזר הגינקולוגיים שאנחנו עושים, שהם מאוד מאוד איכותיים. כמו כל דבר, צריך לעשות גם איזושהי תחזוקה. זה לא עשיתי 3 טיפולים ובא לציון גואל, אין דבר כזה. אני גם לא נהיית יותר צעירה, הדברים יכולים להיות יותר חמורים. לכן, כל הטיפולים, יש להם טיפולי תחזוקה מסוימים, ואז בעצם צריך לראות, כי יש לייזר שאנחנו עושים אותם במכבי אסתטיקה, על ידי גינקולוגיות בלבד. זאת אומרת, זה לא פיזיותרפיה של האגן, זה מומחית בגינקולוגיה, שהיא גם מסתכלת בקטע הגינקולוגי, אם יש איזושהי בעיה כדי לאתר אותה, כן מידת התאמה, כן הסבר, וזאת הדרך לעשות. את מבינה שאת הולכת לאיזשהו תהליך, שהוא גם לא זבעים וגמרנו. את פשוט לומדת להתמודד עם בעיה שהיא מאוד כאובה, וכן צריך לדבר עליה. כמה היא נפוצה? אני חושבת שכמעט לכל אישה אחרי לידה, יש איזשהו עיבוד שתן מינימלי, כמעט לכל אחת,
עם השנים, כשכל האזור של רצפת האגן הופך להיות קצת יותר רופס, ולא משנה באיזה גיל אנחנו, ולא משנה כמה ספורטאיות אנחנו, לטפל ולא להתבייש. הרבה פעמים אומרים, שימי פד. נורא. אני רוצה להגיד לך, שימי פד, תגידי לגבר, שים פד, אני רוצה לראות את זה. אז לכן צריך להבין, אם יש טיפול, אין 100% בשום טיפול, רפואה היא לא מדע מדויק. אבל אם אני יכולה לעזור לעצמי, למה לא? יש לי עוד שאלה, כי אמרת את המילה רופס, והייתה לנו שיחה על נושא של פייסליפט לווג'יינה. קוראים לזה וג'יינל פלסטי. בבקשה. בטח, זה לא פייסליפט. אז לא, אני יודעתי איך לקרוא לזה. לא, זה לא וג'יינל. וג'יינל פלסטי זה בעצם לעבוד בכמה מישורים. אחד, האובדן נפחים, כמו שבפנים, יש לנו גם באזור הווגינה. 2, האור הרופס. 3, הרירית של הנרתיק, שהפכה להיות כמו כל רירית שעברה אירועים, ושיש לה גם שם פטרות, הפרשות, שזה חלק ביולוגי, אז כל הדברים האלו בעצם, יש לנו פתרון. לא להכל, אבל יש לנו פתרון. למשל, וג'יינל פלסטי זה גם טיפול ב-PRP, לאור של הווגינה, כי זה עושה ריג'נריישן של המקום. נשמע לא כואב בכלל. זה לא נורא כואב, זה עושים טיפה הרדמה מקומית, באמת שלא. באמת שבא לי למות מכל דקה, תקטי לך שבכנסים היום של דרמטולוגיה כירורגית, זה אולם שלם בעולם שמדבר על זה, גניקולוגים ואורוגניקולוגים, ונשים באות ואומרות, יש לי בעיה, אני רוצה פתרון, אז לא פתרון ב100%, אני רוצה גם ליהנות מחיי מין זכותי, ואי אפשר להגיד על זה שום דבר. יש הזרקות לנרתיק של חומצה אלורונית ייעודית לשם, וטיפולים בלייזר וגלי רדיו. אישה רוצה ליהנות מהמיניות שלה, למה זה טאבו? אני לא אומרת שזה טאבו, אמרתי שזה נשמע פשוט טיפול כואב, זה הכל. זה לא טיפול כואב, קודם כל, זה גם זריקה, גם בשפתיים פה, זה כבר טיפול כואב, אבל אם מרדימים את המקום, פחות כואב. פחות כואב. בסדר, אבל זה עובר, הכאב עובר. וגינה מחייכת, זה אינטרס א' ב'. יופי, יפה, יש לך עוד שאלות, גברת? ברור, היא צוחקת עליי כל הזמן על הנושא של גיל מעבר. היא אומרת, זה רק בראש שלך, זה רק אצל החברות שלך, כי רק אתן מדברות על זה עכשיו. לא, היא אומרת, כולם מדברים על זה. זה עכשיו, ואני חושבת שזה נהיה נושא שהוא הרבה יותר מדובר ממה שהוא היה בעבר. ויש עניין של הזעה, בואי, את יושבת, ופתאום את נהיית כאילו, כן. אז רגע, אני רוצה להגיד לך, כי הזעה זה איזשהו נושא יוג', כלומר, הזעה מתחילה מה שאנחנו נולדים. אוקיי. ויש ילדים שמזיעים מאוד, מאז שהם ילדים, כל הבגרות שלהם. בגיל ההתבגרות, לאלה שמזיעים בסביר, עכשיו דרך אגב, זיעה היא גם לא מריחה אצל תינוק, כי לתינוק שמזיע, אין לו זיעה מריחה. בגיל ההתבגרות, תחת השפעת ההורמונים, אז הזיעה, כשהיא מתנדפת, אז היא פוגשת את החיידקים של האור. 2 קילו מגוף האדם זה חיידקים ופטריות. ואז, כשהיא פוגשת, אז זה מתחיל להריח. זאת אומרת, דבר שתראי אותו בגיל ההתבגרות ולא אצל ילד קטן. עכשיו, תבינו שהזיעה היא גם קטע פונקציונלי. כי אנחנו נולדים עם מיליונים של בלוטות זיעה, שמתחילות מכפות הידיים ועד כפות הרגליים. ואז בגיל ההתבגרות זה מתחיל להיות הרבה יותר בעייתי. לפעמים יש כאלה שמזיעים בראש, למען האמת, בזה אין לי מה לעשות, או בפנים. אבל אלה שמזיעות בבית צ'כי, או בידיים, או ברגליים, יש לנו פתרונות מסוימים. הפתרון, למשל, בגיל צעיר, יש דאודורנטים מיוחדים, שנקראים אנהידרול פורטה, שקונים אותו בכל בית מרקחת בלי מרשם רופא, זה מלחי אלומיניום, שמים אותם פעמיים בשבוע, על הבית צ'כי או על כף היד או ברגל, וזה מצמצם את הזיעה. דבר נוסף, גרבי כותנה 100%. דבר נוסף, כשאנחנו רוחצות, לייבש היטב את הרגליים ולא להשאיר לחות, כי זה גורם ללחות והופעה של גרד וקסקסת ברגליים. ואז שאני מזיעה מאוד, נגיד בבית צ'כי, ישנה אפשרות של בוטוקס, שאנחנו משתמשים בו בבית צ'כי מעל 25 שנה, כטיפול להפחתת הזיעה. זה טיפול לבית צ'כי ולכפות ידיים. בכפות ידיים זה אולי טיפול שהוא טיפה יותר כואב, אבל אם אני יכולה, נגיד שפעם ב6 חודשים או ב8 חודשים, לעשות טיפול ואני ארגיש טוב, זה מפריע לה ממש, זה פוגש אותה כל הזמן. עכשיו, לא לשכוח שהזיעה היא גם פונקציה של מתח, של שינויים הורמונליים, מטאבוליים, מזון ומזג אוויר, וגם גנטיקה בקטנה. זאת אומרת שכל אלו מאוד מחוברים. למשל,
בגיל ההתבגרות אנחנו צופים יותר הזעה בבית צ'כי, אפילו ברמת קיצון, גם תלוי כמה אנחנו גדלנו, ואז יש טיפול שנקרא מירדריי, שהוא טיפול אמריקאי, הוא כמעט בין 15 שנה, שזה מתמר, כמו מתמר של מייקרווייב, לא של המטבח דומה, שיוצר וקום על בית השכי. נגיד אם כף היד שלי זה בית השכי, ויש לי מתמר, שאני שמה איזשהו ג'ל, המקום מורדם בהרדמה מקומית, ואנחנו עושים את זה רק לבית שכי. זה עושה בעצם הפחתה. יש כאלו שגם תהיה, אני לא מדברת על העלמה, כי אני לא מאמינה במושג העלמה, אבל הפחתה עצומה של הזיעה בבית שכי, לדעת שזה לא טיפול אחד, זה בין 1 ל3 טיפולים בהפרש של 4 חודשים, מתאים רק מגיל 18. למה? כי אז גיל העצמות סופי, אוקיי? זה לא מתאים למשל לגיל 12. אז זה דבר אחד. הוא מותאם אך ורק לבית שכי, לפעמים אנחנו עושים השלמות על ידי בוטוקס, כי הזיעה לפעמים מגיעה ממערכת העצבים המרכזית עם סטרס מאוד גדול, או מזון, או מזון מטובל, או כזה או אחר. כמובן גם מחלות נפשיות, או מחלות אוטואימוניות שמעצימות את הזיעה. אז זה מסוג הדברים שבעצם הוא game changer, הוא שינה את פני העולם, מתאים רק לאנשים מסוימים. כן. לא מתאים לכולם, זה גם לא... גם לא כולם צריכים. בדיוק, אבל זה לא נטול בעיות לגמרי, יש גם תופעות לוואח על טיפולים כאלו, אבל מול ההשפעה המיטיבה, זה זניח. עכשיו, כשאנחנו מדברות במנופאוז יש לך בעצם הפרעה הורמונלית, ואני ראיתי נשים שאחרי לידה, רק בית שכי אחד הזיע. אין לי תשובה לזה. אין לי תשובה לזה, את האמת? למה לא 2? זאת אומרת שמערכת הטרמומטר התקלקל. ולא ברור לנו למה, כמובן השפעה הורמונלית, כאילו איך אחרי זה, אבל למה לא בשני הבתי שכי, למה בית שכי אחד, זה הסבר שאין לי אותו עד היום, אפילו לא הסבר מדעי לעניין הזה. אז לכן צריך להבין שבמנופאוז, יש פה כבר השפעה של ירידה הורמונלית, עלייה של הורמונים זכריים, שינויים אנטומיים, זה משהו אחר, ובזה כדאי לטפל בזמן. אבל את מדברת על זה, זה כאילו טיפול הורמונלי. הטיפול הורמונלי חלופי, אני מודה שגם צריך, זה חלון זמן מאוד קטן, כי עד עכשיו, כשאנחנו מספר 5 בסרטן השד בעולם, על ישראל, צריך להבין שאנחנו לא יודעים בוודאות למי מותר ולמי אסור. רגע, כשאת אמרת מספר 5 זה כאילו... 5 במדינה, 1 ל-5 זה סרטן השד, או איזה שהם גידולים כאלו ואחרים, זה הזוי, אבל זה אמיתי. ולכן טיפול חלופי הורמונלי צריך להיות על ידי או גינקולוג, או אנדוקרינולוג, או גינקולוג שמתעסק בזה, ולא כל דכפין וכל מיני תוספים שאני לא יודעת מה עושים, או סלש פארה-הורמונליים שיכולים גם אלו לעשות לנו בלגן. קחו למשל את היפניות שמתחילות בגיל מאוד צעיר, למשל עם הפיטואסטרוגנים, שזה דברים צמחיים, שמוכלות את זה, וזה פחות מתאים לעולם המערבי, לא כל דבר מתאים לנו. זה מתחיל, זה סויה, הרי פיטואסטרוגנים זה סויה. אבל יש להם פרצופים, וואו. אבל לא רק זה של הפרצופים, אני מדברת כרגע על קטע הורמונלי. בקטע הורמונלי, אבל כל האסייתיות הם כאלה, דרך אגב, את יודעת שהאסייתיות מתחילות ניתוחים בגיל 18, רוצות לראות מערביות, אבל הם אף פעם לא יראו מערביות. כי זה לא עובד. למה כל אחד רוצה את מה שאין לו? כשיש לנו אירוע, אז הבנות החלקות עושות בייביליס אצלי, והבנות המטולטלות שלי עושות החלקה, וזה תמיד מדכא אותי כל אחת כדי להתחגג. באמת? אלה עם השיער החלק רוצות להיות בייביליס? לא, בסדר, רוצות להיות גלי. ותמיד האלה רוצות החלקה, ותמיד איזה עצוב, ילדות מכלום. כל גיל, כל אחת רוצה את מה שאין לה. נכון. אירוע מדכא. את יודעת מה, אבל אמרת שזה לא מעלים לגמרי, אבל זה מעלים משמעותית. מה הבעיה באסתטיקה בעיניי? חוץ מ1000 בעיות. התחלתי עם הבוטוקס, אז הפריע לי הקמת הזה. נגמר הקמת הזה, דיברנו מקודם, לפני התוכנית, על ורידים ברגליים. אז כבר עשיתי איזשהו טיפול, אז הווריד האחד עכשיו שיש, עכשיו היו לי 20 לפני זה, אבל עכשיו ההוא שנשאר, הוא זה שמעסיק אותי. מה נעשה? פסיכולוג. אז אני רוצה להגיד רגע, העולם שלנו, הוא מאוד חשוב בלוק שלנו, במצב הרגשי שלנו, ואני חושבת שאסתטיקה נותנת לנו פן רגשי להיראות יותר טוב. עכשיו, תראו, בוטוקס התחיל את חייו לפני 50 שנה כטיפול פזילה לילדים ולאנשים ספסטים, הוא לא התחיל כטיפול אסתטי, לא להתבלבל. ובאיגוד של הרופא אור האמריקאים שאני חברה בו, פרופסור ג'ין קרוטס, שהיא מבריטיש קולומביה, היא הכניסה את הבוטוקס כטיפול לקמטים, דרך אגב היא רופאת עיניים, בעלה הוא רופא אור, והיא קיבלה פרס על מפעל חיים מהאמריקן אקדמי, שזה האיגוד של הרופאים האמריקאים של האור, על זה שהיא שינתה את פני העולם, גם בפן האסתטי, גם בפן שנותנים את זה לכאבי ראש, לכל מיני בעיות של קיבוץ יתר,
ואנחנו יכולים ליהנות מאור יותר יפה, ודרך אגב, למה להתחיל בגיל יותר מוקדם בוטוקס? כי את שוברת את האלסטיקה של האור. אז מה רע בזה שאני אראה יותר טוב ואני אתבגר בכן? זה בסדר, אבל לא להגזים. בסוף זה קצת תרבותי, ובסוף את רואה שזה יותר נשים מגברים, ובסוף אנחנו עושות, כל הזמן אני מרגישה שאנחנו יורד לעצמנו ברגליים, ואני עושה, כן? ואני ממש זוכרת איך הייתי הולכת, והיה לי את הקו הזה פה שהפריע לי, ואני לא אשכח אחרי הטיפול הראשון שאמרתי, וואו, אבל הבוטוקס לפעמים לא מספיק במצח, אם הקמטים יותר מדי עמוקים. אני רק זוכרת שהיה איזה פחד, אני אתחיל, ואז כשהתחלתי, וואו, איזה כיף זה היה. ואני נראית טוב וטוב לי. משהו שכל נסיעה הייתי מורידה, ומתעסקת, וזה לוחצת. תראי, לנו הבנות יש בעיה, כשאת רואה במראה, שיש לך קמת או איזה שערה, אין לך שקט. זהו. מבינה, זה קטע של בנות, כן. כן. אני מסכמת פה את האירוע, כי חוץ מכל הדברים הנהדרים האלה, אני מרגישה שהסיכום של האירוע זה ערק אשכוליות. בדיוק, ערק אשכוליות. כן. מה, מוניקה? רציתי לשאול על הערק אשכוליות, מקודם אמרת למה לא ג'ין? כן. זה סיפור ידוע. אני עד המלחמה שתיתי רק ג'ין טוניק, ואז התחילה המלחמה, הלכתי למכולת, קניתי ערק, ואמרתי חמודה, you are not in Kansas anymore, ברוכה הבאה למידל איסט, תתחיל לשתות ערק. למה היית קודם בקנזס? הייתי קודם בג'ין. אפרופו ג'ין או ערק או אשכוליות, אני חושבת ש-well-being הוא על ידי regenerative medicine, ולמה הכוונה? well-being זה להרגיש טוב, להיראות טוב, זה לא רק לקבל רפואה טובה בקופה, במכבי, כי דואגים לי לכל מיני בעיות ולבדיקות ומודיעים לי לכי לעשות בדיקה. אבל מה עם בדיקה אסתטית? מה החשיבות שלמשל שאני אטפל באור שלי, שהוא יראה יותר מואר, שיראה פחות מוכתם, שאני אראה יותר זוהרת ומוארת, ואם אני צריכה זריקה, אני אקבל את הזריקה שתתאים לי, כי יש היום עולם שלם של חומרים ייעודיים, למה הכוונה? לתת יותר גלו, יותר זוהר לפנים, לתת יותר מוארות, לתת יותר לחות לאור, כי האור לא יודע לקבל לחות, כשתשימי משחה או קרם לחות, ותשימי סרום כל יום, פעמיים ביום, האור הוא רקמה חצי חדירה, זאת אומרת שאם אני לא אתן לו, הוא לא ידע לקחת, לכן כשאנחנו עושים את זה, או במריחה, כלומר אני צריכה איזה נידלין להכניס משהו לאור, או בהזרקה, אני יכולה לתת לאור, משהו שלא היה לי אותו לפני שנים, או אולי היה לי ולא ידענו איך לעשות את המיצוי של זה. והיום ברפואה הרגנרטיבית, אנחנו יכולים לקבל מיצוי, החל מלנשירת שיער, טיפול לפנים, טיפול לפימה בשומן, במקביל טיפולים טכנולוגיים כמו לייזר וגלי רדיו, לא פולשניים כמובן. לתת לאור שלי לקבל, שיהיה פחות מוכתם, כמו למשל שדיברנו על המלזמה, שהיא לא תיעלם, אבל אם אני אראה יותר טוב, כלומר, אני רואה את ה-well-being גם שזה מגיע מעולם הרפואה, אולי גם כשאני מגיעה מעולם הרפואה, ואני רואה את זה כערך מאוד חשוב, ואני חושבת שדווקא עולם הרפואה, שהוא מגיע עם בעיות וכל, מנקודה לנקודה, נותן לנו עוד דלת לפתוח במה שאנחנו צריכות כדי להתבגר בכן, לראות יותר טוב, והכי חשוב, אור בריא. כי אור בריא הוא אור יפה. או לבוא לסטנדאפ שלי. איך זה קשור עכשיו? למה דוחפת את עצמך? אני אומר לכם, זה טוב ל-well-being. אתה צוחק, ומשם, או שתבואו אחרי, או שתבואו לפני. חובה. תודה רבה. יש לנו מלא מה לעשות. יש לנו, וואו, יש כזאת רשימה, אני לא יודעת. בואי נתחיל בהזרקה, בהשתלה של 10 שעות, נדבר על הכל, ומשם נפתח את שאר התפריטים, ונגלה. סגור. תודה רבה, דוקטור מוניקה. תודה רבה למכבי. תודה רבה, נורית. תודה. ותעשו בשבילכם, בשביל להרגיש טוב עם עצמכם. זה קודם כל. ביי. ביי. שיהיה לנו יום מואר.